בפרק הזה אני אסביר לכם איך אנחנו משתמשים בנוסחה של ברנולי, וגם את ההיגיון מאחוריה. אז כאן יש לנו את הנוסחה, ותכף אני אסביר בעצם כל מרכיב בנוסחה, וכבר מראש יצרתי איזשהו עץ שאמור לעזור לכם להבין את ההיגיון. עכשיו, תנאי ראשון בשביל הנוסחה של ברנולי, זה שלאורך העץ שבנינו, שאנחנו לא נבנה אותו בהמשך, כי זה בעצם אחד הדברים שברנולי חוסך, זה שההסתברות לא יכולה להשתנות. שימו לב שלאורך כל הדרך זה או 0.6 או 0.4, נניח שכלה פוגע זה 0.6 ולא פוגע זה 0.4. אז הדבר הראשון אנחנו צריכים שההסתברות לא תשתנה. יפה, עכשיו בואו למשל ננסה לחשב את ההסתברות שמי שה... שיורה יפגע פעמיים, למשל זה יכול להיות פוגע, פוגע, לא פוגע. ההסתברות שדבר כזה יקרה זה 0.6 כפול 0.6 כפול 0.4. יכול להיות גם פוגע, לא פוגע, פוגע. במקרה כזה גם פגענו פעמיים, 0.6 כפול 0.4 כפול 0.6. או למשל, יכול להיות לא פוגע, פוגע, פוגע. אז למשל, גם במקרה כזה אנחנו רואים 0.4 כפול 0.6 כפול 0.6. עכשיו, אם תשימו לב, בגלל שזה לא משנה, הרי אם אנחנו נעשה, 1 כפול 2 כפול 3 זה 6, 3 כפול 2 כפול 1 זה 6, 3 כפול 1 כפול 2, כלומר לא משנה איזה וריאציה אנחנו ניקח, בכפל זה לא משנה מי קודם למי. אז כאן למשל אני יכול לסדר את הראשון כ-0.6 בריבוע כפול 0.4, זה כפול זה. אותו דבר לגבי זה, 0.6 בריבוע כפול 0.4. גם פה, 0.6 בריבוע כפול 0.4, כלומר כפול 3. עכשיו היינו יכולים לעשות את זה לבד, אבל בעצם מה שברנולי עוזר לנו, הוא עוזר לנו לחשב את כמות התרחישים גם בנוסחה. אז למשל, אם הייתי בונה את הנוסחה, היא בנויה לפי nk, p בחזקת k כפול 1 מינוס p בחזקת n מינוס k. עכשיו בעצם n זה כמות הניסיונות או הפעולות שאנחנו נבצע, k זה כמות ההצלחות, p, probability, ההסתברות להצלחה. וכמובן שאחד מינוס פי זה המאורע המשלים, לכן הסתברות לכישלון או לא הצלחה. אז למשל במקרה שלנו, אם היינו רוצים להציב את זה בנוסחת ברנולי בלי לצייר את כל העץ, אז היינו יכולים לומר מתוך אה, שלושה ניסיונות אנחנו רוצים שתי פגיעות, כפול הסיכוי להצלחה 0.6, כפול כמות ההצלחות שאנחנו רוצים, כפול הפספוסים. שלוש פחות שתיים, שזה אחד. עכשיו ברור שבעצם אם מתוך שלוש uh, ניסיונות אז אנחנו נקלע פעמיים ברור שאנחנו נפספס פעם אחת ובגלל זה אנחנו רושמים כאן אחד. עכשיו כאן במחשבון אתם תעשו shift ncr יש לכם כפתור כזה אתם תראו את זה עכשיו על המסך והכפתור הזה בעצם אנחנו נעשה שלוש, אתם תראו c 2. הדבר הזה בעצם יחשב לכם את כמות התרחישים שאנחנו נצליח בהם בדיוק פעמיים, ובמקרה הזה אתם תראו שלושה תרחישים, כמו במקרה הזה, שיצא לנו בדיוק 3. אז 3 כפול 0.6 בריבוע כפול 0.4 זה בדיוק כמו שיצא לנו כאן. אז בעצם מתי כן אנחנו נשתמש בברנולי? למשל, אנחנו יכולים ללכת לפי כלל ה-4. כלומר, עץ עם 4 קומות ומעלה, אנחנו כמעט בטוח נצטרך להשתמש בברנולי, שוב, בהלכה שההסתברות לא משתנה ואין איזה טריק מאחורי זה. אבל ברגע שאנחנו, יש לנו עץ שהוא 4 קומות, 5 קומות, 10 קומות, 100 קומות, ברור שאנחנו לא נחשב עץ-עץ. אז במקרה כזה אנחנו כן נשתמש בברנולי. למשל, אם אתם תעשו 10 מתוך 5, אתם תראו שיש מלא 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 תרחישים. יפה, עכשיו למשל, אם אתם תעשו 3-3, 5-5, 10-10, התוצאה תהיה 1 בדיוק. למשל, למה בעצם יש לנו תרחיש 1 למקרה הזה? כי יש לנו רק תרחיש 1 שאנחנו נפגע בכולם. אז למשל, אם אתם תעשו 3-3, יש לכם רק תרחיש 1 שאתם פוגעים בכל המטרות מתוך 3. למשל, אם היינו מחשבים 3-0, אז במקרה כזה, גם התוצאה הייתה 1, כי יש לנו רק תרחיש 1 שבו אנחנו מפספסים את כולם. 1, 2, 3, לא פוגע, לא פוגע, לא פוגע. למשל, אם היינו עושים... 10-0, אז במקרה כזה גם התוצאה היא 1. אז זה למשל בעצם הדוגמה של הברנולי הכי הכי פשוט שיש. עכשיו, גם יש מקרים נוספים. למשל, אני יכול לבקש מכם, אני רוצה שהבן אדם לפחות יפגע פעמיים. אז במקרה כזה אנחנו לא נעבוד עם ברנולי אחד, אנחנו נצטרך יותר. למשל, אני גם מחשב את הפעמיים וגם... את השלוש, אז כאן זה יהיה 0.6 בריבוע, שתי הצלחות, כפול כישלון אחד. מחשב את זה. פה, זה בדיוק תרחיש אחד, דרך אגב, כאן זה בדיוק שלושה תרחישים, 0.6 בשלישית, כפול 0.40, כי הרי אם אנחנו אומרים כמות ניסיונות פחות הצלחות, אז זה 0. אז במקרה הזה, כמה שזה יוצא, 0.216. אז אם למשל אומרים לנו לפחות תפגע פעמיים, אנחנו צריכים לחשב ברנו לאחד, ברנו לאחד, ואז לחבר אותה. למשל, ועוד הערה נוספת, בואו ניקח למשל 4, 0, 4, 3, 4, 4. עכשיו, אם יכולים לבקש מאיתנו בדיוק מתוך נגיד שקלה יורה 4 פעמים למטרה, בדיוק שאצליח 0 פעמים, פעם אחת, פעמיים, 3, 4. אבל אם אנחנו נחשב את כל ההסתברויות, נניח במקרה הזה ההסתברות שהוא יקלע היא 0.7 ויפספס 0.3, אז אם אתם תחשבו את זה, ועוד את זה, ועוד את זה, וכך אנחנו נחשב אה, את כולם, אנחנו נגיע בדיוק למספר 1. כל אלה ביחד, הרי מה שקורה בעצם כל הברנולים האלה זה כל התרחישים שיש על העץ. למשל, אם שמתם לב כאן, לקחתי את כל התרחישים שיוצא בדיוק פעמיים. עכשיו, יכול להיות מצב של שלושתם, אז זה תרחיש אחד על העץ. יכול להיות מצב של אף אחד מהם, אז זה תרחיש אחד על העץ. ויכול להיות מצב ששתיים יפספסו, אז זה יכול להיות לא פוגע, לא פוגע, פוגע. לא פוגע, פוגע, לא פוגע. או פוגע לא, פוגע, לא פוגע, לא פוגע. אז אם תשימו לב בעצם את שציירתי, על כל אחד מהתרחישים. אז בעצם הקפנו את כל העץ. אז אם למשל יש לנו את המקרה הזה, אנחנו יודעים שכל הברנולים ביחד תמיד ייצאו שלם. עכשיו, הם יכולים לבקש מאיתנו מקרים מיוחדים, כמו למשל, אה, הסיכוי שהקלה יפגע אה, לפחות פעם אחת, אבל גם שלא יפגע את כל הפגיעות. אז למשל, אנחנו יכולים לומר שזה לא זה, כי הוא צריך לפ, אה, לפגוע לפחות פעם אחת, אבל אנחנו לא רוצים את כולם. אז אופציה ראשונה, אנחנו יכולים לחשב כל ברנולי בנפרד ולבצע ביניהם חיבור. מצב נוסף, אנחנו יכולים לומר 1, כלומר 100%, כי אמרנו כל התרחישים ביחד הם 100%, ואז להוריד את התרחישים הלא רלוונטיים, כלומר ההסתברות של הדבר הזה וההסתברות של הדבר הזה.